זאת אומרת ויתור וענווה והשקטה. איך עושים את זה? על ידי זה שהאדם מתרגל להתבונן בנשמה האלוקית שיש בשני, בטוב שיש בשני. כי באמת בפנימיות כל אדם זה טוב מוחלט. פנימיות של כל אדם זה נשמה אלוקית. אז את היחסים צריכים בעיקר לבנות על הבסיס הזה. ואז אדם מקבל כוח לא כל דבר להגיב. על ידי שהאדם מתבונן בנשמה האלוקית שיש בשני, אז הוא מקבל כוח לא להתקיף כל דבר, לא להשתולל. ריספקט. מול האלוקים צריך להיות ריספקט. אז על ידי זה אנחנו מקבלים כוח להתנהג יותר טוב, גם לחשוב יותר טוב.